לא להרגיש. איפה הבעיה? את מרגישה את זה רע, את מרגישה רע לגבי זה? אז למה זה? אז למה לסוס? אז זה חוזר את השאלה. למה לסוס? אל תדברי. אני לא מבין את השאלה. את אומרת שכשאת עם אנשים או משהו, את לא מצליחה להרגיש שום דבר. אז מה הבעיה? אז לא רק שאני לא מרגישה, גם אם אני מרגישה, אני מסוגלת, זאת אומרת, אני יכולה להביא את עצמי להרגשה, אבל ההרגשה הזאת היא לא מקדמת אותי, אוקיי. נו, אז מה הבעיה? אז מה הבעיה? מה הבעיה? הבעיה שאנשים מתנהלים מתוך הרגשה מסוימת, וכאילו אין לי את ההרגשה הזאת. אז מה הבעיה בזה? תפילות. ואיפה הבעיה? לא קיקרון, מה זה קיקרון? תראי, הבעיה היא ש... יש מציאות, כן. יש אינסוף אופציות. כן. המצב שלה הפוכת מהאופציות, נכון? נכון. אז מה את רוצה? יש גם אופציה כזאת. לא? איך אני משנה את האופציה הזאת? גם משנות. איך את משנה? איך, מה את רוצה לשנות? אני יכולה לשנות, זה בסדר. מה? לא, אני לא יודעת את השאלה. יש פה משהו יותר... אני רוצה לקבל את השאלה. מה? את מרגישה שחסר לך משהו. כאילו, טעם. נכון? ואני מסביר לך... אבל לחוסר טעם אני יכולה... אני מרגישה שאני מסוגלת להביא את עצמי לטעם הזה. אבל את מרגישה שגם זה חסר טעם. זה פיזה. זה כאילו, אני יכולה לעשות את זה, כעיקרון אני מתבייף, מזדהר, כאילו, כמו שאמרת, לחבות ולהדיק את האור, אבל... לא, בסדר, בסדר. אוקיי. תסתכלי. יש... הבנת את השאלה שלה? היא אומרת שהיא לא מרגישה טעם, שהיא עושה דברים בלי סוג של חיות. זה מה שהיא נסה להגיד, היא כאילו בכל מיני קשרים, כל מיני אינטראקציות, והיא לא מרגישה באיזה שום... אני כן יכולה להרגיש, אבל גם זה, גם כשאני עושה את זה, זה לא מוביל לך. הבנו, עכשיו אני נותן לך פתרון שעוקף הכל. פתרון אומר שהמצב שלך הוא טוב איכשהו, ואם הוא רע איכשהו, גם זה בסדר. בסדר, ראיתי זה פשוט. מה הבאת? איך מתפתחים? לא מתפתחים. איפה התפתחות? אני רוצה להסביר לכם משהו, תקשיבו. יש מציאות. כאילו מה? מסביר לך. קודם כל להגיע לסוף, כי אם את מגיעה לסוף, הייתה לך שאלה עכשיו. נכון, נכון. אז אני מסביר. עכשיו, מה שנחמד אצלה, אני אסביר לכם מה נחמד בתהליך. כמו אצל הרבה אנשים אחרים, שהם לומדים משהו, הם בטוחים שהם הבינו, הם בטוחים שהם כבר השתחררו לגמרי, הם אפילו מרגישים סוג של הערה, ואז הם כאילו חיים עם זה, איזו תקופה, נכנסים לתוך זה, ואז שהם מקבלים את זה, הם רואים שם אותם ברגיעו. מה שנקרא, אם הקפצלים נגמר הלחם. כן, נגמר הלחם, בדיוק. כאילו, בן אדם בטוח אומר, אין, עכשיו הבנתי, זהו, עכשיו לא אכפת לי, לא זה. אוקיי, בסדר, ואז הוא הולך לדרכו. אז הוא עושה את החיים, אז פתאום אחרי איזה תקופה, זה לא מיד, פתאום אחרי איזה תקופה, פתאום מגיש רגע. אבל עוד פעם חסר לי. למה? כי הוא הגיע לאחדות השקרית. הוא כאילו הגיע לאחדות, אבל לא נכונה. אבל הוא הצליח להגיע להשתוות, אבל זה גם תשובה. הוא לא מצליח לשלב. מבינים מה אני אומר? בן אדם כאילו... לא מצליח לשלב, הוא כאילו נאחז במשהו, זה שחרר אותו, כי הוא קודם נאחז בהיפוך, עכשיו הוא שוחרר, עכשיו הוא אומר, רגע, אז מה עכשיו? אבל השאלה מה עכשיו, זו מה שעוד לא הבנת. עכשיו רגע, השילוב הזה, אני רואה גם את השילוב. וגם את השילוב, אבל עליי השאלות. אני יפה, אבל השילוב... בוא אני אסביר, בוא נתקדם לתשובה. התשובה פשוטה. אוקיי, זה עובד ככה. יש מציאות, מציאות, זה קוראים לזה מציאות. עכשיו, במציאות יש הכל. קודם כל מבחינת אופציות יש את כל האופציות, ובפועל אצלנו יש אופציה אחת. יש אינסוף אופציות מה יהיה פה, וכרגע יש פה אופציה אחת, אבל יש אינסוף אופציות. עכשיו, בתוך האופציות של המציאות, יש את האופציה של הלכעוס, את האופציה של הלא לכעוס, האופציה של להיות בשעמום, האופציה של להתענן, כל האופציות קיימות, הכל קיים, אין אפשרות לדלג. עכשיו, אם אתה אלוהים, כמילות השיר להיות אלוהים, אם אתה אלוהים, מה המשמעות להיות אלוהים? הכוונה? שהכל נמצא בתוכך. זאת אומרת, אתה גם יכול להשתעמם למוות, גם יכול לחיות למוות. מה שאתה רוצה. ההיפוכים. הכל נמצא בתוכך. אתה לא יכול להגיד, אני אלוהים, הכל אחד, אתה יודע, אבל זה לא נראה לי. הכל זה הכל.
דיכאון, חרדה, פחד, כעס, מה שאת רוצה, הכל נכנס פנימה. זאת האמת. מבינה? עכשיו, מה שאני מציע, עכשיו מה שקורה אצל הבן אדם, ושהוא בצמצום, הוא אומר, אני רוצה להרגיש רק רגשות מסוימים. אבל לא מתאים לי להרגיש פחד, לא מתאים לי להרגיש רע, לא מתאים לי. נכון, אבל זה מי אומר כזה דבר? רק בן אדם. אבל אלוהים, שהוא המקיף של הכל, הוא מחוץ לטוב ולרע. מה זאת אומרת מחוץ לטוב ולרע? הכוונה שהוא אומר, אני יכול להרגיש טוב, יכול להרגיש רע. יכול להרגיש עניין, יכול להרגיש יעמור. ושניהם חלקים בתוכך. אין אפשרות להתחמק מזה. כאילו מחויב המציאות, שיהיה גם חלק שבו את משורמת, מחויב. כי את אלוהים, את המציאות, יש בתוכך הכל, מה לעשות? הכל. מה? הבנת? יש הכל. עכשיו זה עובד ככה. אם את לא רוצה להרגיש את זה, יש לך רק אופציה אחת, לברוח לאחד. להגיד, אין הבדל, וזהו. זאת האופציה. אבל אם את לא באחד, אז את מרגישה פעם ככה, פעם ככה. זה הכל. ואין פטנט אחר. מה זה לברוח? תראי, אני אגיד לך משהו, אני רוצה להסביר משהו, אני רוצה להסביר משהו, תראו. אנשים בחוץ, תראו, זה שני דברים הפוכים. אנשים בחוץ יש להם בעיות, כמו הסוג שלה, יש את הדפוס הרגיל של הפתרונות. הולכים, נגיד לדוגמה בן אדם אומר, החיים שלי משעממים. אז אומרים לו, תעשה ככה, תעשה ככה, תתעניין בזה, תתעניין. כאילו, יש איזה תיאוריות שלמות מה לעשות שהחיים שלך משעממים. יש תיאוריות. אבל תכלס, בסופו של דבר זה לא עוזר. כאילו, בסדר, נו, אז הוא יתעניין, ומה? ואז יש לו בעיה אחרת. כאילו, מה זה נתן? מה, בסדר? כן, אז זה בסדר, אז עכשיו אתה לא משועמם, אז יש לך עכשיו שאלה אחרת. כי זה תמיד אתה רק מחליף באיזה. עכשיו, מה שאני מנסה להסביר, אני מנסה להביא אותך למקום שבו, אם משעמם לך ותרצי להדליק טלוויזיה, תדליקי טלוויזיה, אבל לא מעבר לזה. זאת אומרת, זה הפתרון המקסימלי, משעמם להדליק טלוויזיה. ואם זה גם משעמם אותי, זה משעמם אותי, זהו. יש מציאות, תחשבי שאת אלוהים, מה יכול לעניין אותך? כלום, בעיקרון. נכון, אבל זה באמת ככה. מצד שני, כששום דבר לא מעניין אותך, אתה גם לא מצפה שמשהו יעניין אותך, אז גם כל דבר מעניין אותך. יש את ההיפוך, כי אם אתה לא מצפה שמשהו יעניין אותך, אז אתה אומר, אז כרגע זה איך שזה כבר, וואלה, תראה, הנה יש פה קיר. למה? כי אז הוא איך, אבל מה מעניין בזה שיש קיר? אתה אומר, למה יש משהו אחר יותר מעניין? כאילו, כשאתה בא אחד, נכון, נגעת, אני נגעת, אז זהו, נגמר. עכשיו יש הכל. עכשיו זה כאילו כיוון אחר, כי זה לא כיוון שאומר לך רוץ תעשה. אפשר להגיד רוץ תעשה, רוץ תבין, איך תבין את מהות השיעמום אתה רוצה לעשות? תרוץ בהבנה, תנסה להבין מה זה שיעמום. אבל, מה שאני אומר, שאם אתה תרוץ בהבנה, אתה בסוף תהיה אלוהים. מה זאת אומרת תהיה אלוהים? תהיה אלוהים הכוונה, תכיל את הכל. אבל להיות אלוהים זה שני דברים. אחד, שאתה יכול להסתכל על זה מבחוץ, שאין טוב ורע, אתה לא יודע שום דבר, אני לא יודע שאני בדיכאון, ואני לא יודע שאני שמח, אני לא יודע שאני מישהו רמם, ואני לא יודע שאני מתענג, לא יודע שום דבר. אין לי ידיעה. מי אתה? לא יודע. מה אתה? לא יודע. למה אתה חי? לא יודע. למה אתה מת? לא יודע. לא יודע שום דבר. זה, עליות אלוהים, זה בתמלול שלנו, זה הלא יודע. לא יודע. אין לי מושג, לא יודע, אין שאלה. יש שאלה, אין שאלה, לא יודע. ויש את המקום שיש בתוכך עכשיו את כל הצורות. זהו, ויש גם צורה כזאת, וגם צורה כזאת. מה את מבינה? עכשיו, מה שקורה אצלך, או אצל אנשים אחרים, זה שכשהם נמצאים באיזו תחושה שלילית, הם כאילו נאחזים, אומר, אני פה, זאת התחושה, לא רוצה את זה. זה מולי, לא רוצה. אני אומר, תסתכלים בחוץ. זאת אני, יש גם את זה, גם את זה. כל. מה את מרינה? שבעצם העניין, מה שאני באתי מתוכי זה להכיל פשוט את כל המצבים, כי זה, זאת מציאות, המציאות זה הכל, זה לא לבחור בדווקא ברגשה מסוימת, או קיצור, להכיל כל רגע את הכל. כל ואיך להכיל? על ידי הבנה. אם תביני שזה ככה, אז תכיל עם המידע. אם את מבינה שבמקרה הטוב ביותר אני אלוהים,
וגם כאלוהים יהיה לי את התחושות האלה. כי יש גם את זה, זה חלק. או שלא תהיה לי שום תחושה. גם אפשרות, לא רוצה? שום תחושה, גם יש אופציה. ההבנה גורמת לך להכיל, אתה לא מתנגד, אתה מבין, ואז אין לך שאלות. מה אתם הבנתם? בואי נגיד שאת בדיכאון, נניח. כשאני בדיכאון, אז אני... הדרך להסתכל על זה, זה בעצם להבין שככל שאני אתנגד לזה בעצם, או אם אני מסתכלת על זה, אם אני לא מכילה את זה, אז חלק מה...